שפל של הים התיכון בחוף בת ים, ממש שפל רציני. ניתן לראות אפילו את המקום הזה שהוא תמיד מלא מים של הים. סוכת המציל פתאום כל כך רחוקה. כל הדניין הזה פה, איזה קטע. כל הסלעים פה הם בדרך כלל מתחת למים. וצריך לצלול עד לסלעים הגבוהים כדי לצאת מהמים. עכשיו כל הסליה הזאת היא פשוט מתחת למים. תראו, הנה, זה בעצם גובה השפל. איפה, עד איפה שירוק, שזה בערך איזה מטר, חצי מטר. זה גובה השפל. נעלה פה למעלה, רק לא להחליק. יופי. זה בדרך כלל מתחת למים. זה פה תמיד מים. עוד שעה נכנסים לתוקפן התקנות שאוסרות יציאה מהבית יותר מ-100 מטר, אז מנצלים את הפרק זמן הזה מהר מהר. והנה גם פה אותו דבר. כל הירוק הזה הוא תמיד מתחת למים. אפילו פה רואים חתיכת ים בשעות. רטוב לגמרי. זה מריח היום בשעות בטעתת. האדם עומד ופתאום לא עומד. פתאום לא עומד. מה קרה לדגל? סרטון אחד, ננסה להתקדם, אולי תהיה.